עצם זה שאנחנו מתפללים היא סוג של זכות, כי תתאר לך שהיינו צריכים הרבה דברים ולא היה לנו תפילה. אין תפילה, אתה עכשיו חי היום רק לומד תורה, ומה שיקרה יקרה. אין לך את האפשרות הזאת שנקרא תפילה. כי מה עושה לך התפילה? התפילה היא סוג של פורקן, שאתה יכול לפרוק את הכאב, ואתה יודע שהיכולת שלך להתפלל כך וכך יכולה לשנות דברים שנקבעו. התפילה היא למעשה כמו כלי נשק, היא כמו סוג של כוח שהשם נתן לאדם את האפשרות לשנות דבר שכבר נקבע. אז תאר לך שזה לא היה. עכשיו בן אדם חולה, בן אדם לא מרגיש טוב, בן אדם לא מתחתן, בן אדם לא יודע. הוא חי, פשוט הוא לומד. למה? אנחנו מקבלים כל מה שקרה, אין לנו אפשרות להתפלל. השם יודע כבר שאנחנו צריכים. הקשר של התפילה, התפילה נפתולי אלוהי נפתלתי, זה כמו התפילין. זה הקשר של האדם לקונו. זה היכולת שלך להשלים את החיסרון מכוח השם שהוא נתן לך את התפילה.